שימו לב, קיבלתם דוח תנועה על עבירה שעברתם או לא. אל תשלמו כל כך מהר. התמקחות עם התביעה המשטרתית תוכל אולי להביא לשינוי סעיף העבירה. על השיטה, כתבנו, אורן אהרוני. אני עמדתי במסלול השמאלי ביותר, עם כוונה לפנות שמאלה לכיוון רמת גן. זה יכול לקרות לכל אחד מכם. שוטר תנועה עוצר אתכם ורושם דוח על עבירה שלטענתכם כלל לא ביצעתם. פה שוטרת עמדה. את נהג המונית יהודה פנחסוב עצרה שוטרת לאחר שלטענתה עבר ברמזור אדום. יהודה הכחיש, והמקרה הוא עבר לבית המשפט לתעבורה. שם הוא פגש את התובעת המשטרתית. אחרי איזה 5-6 דקות באה אליי התובעת ואמרה לי, אתה יודע מה? בוא, שלא נמשוך זמן, אני אמיר לך את זה לסעיף אחר, בין פחות נקודות ופחות קנס ונגמור. והסכמת? לא הייתה לי ברירה, מפני שהעדפתי לשלם קנס קטן ולא להפסיד 2 או 3 ימי עבודה. מצד אחד יש לו הצעה מפתה לחסוך ימי עבודה ולקבל סעיף שהוא מופחת. מצד שני יש לו איום. אם לא תסכים למה שאני אומרת, תקבל פי 10. וכך עובדת השיטה, כמו כאן אצל יהודה, כאשר התביעה מתקשה להוכיח שבוצעה עבירה. במקום 1,000 שקלים ו10 נקודות שיובילו לשלילת רישיון, מגיעה התביעה להסכם עם הנתבע, ומציעה עונש מופחת בתמורה להמרת סעיף האשמה בסעיף אחר. לעתים כלל לא קשור לעבירה המקורית, כמו כאן, נהיגה בחוסר זהירות במקום חצייה באור אדום. אם הנאשם מודה שעבר באור אדום, אז בית המשפט צריך להרשיעו ולגזור את עונשו על מעבר קו הצומת באור אדום. אבל אם הנאשם לא מודה שעבר באור אדום, כיצד אתה מרשיע אותו בחוסר זהירות? התופעה הזאת קיימת ואני נתקל בה ופונים אליי כל מספר ימים אנשים שרצו להישפט והשתכנעו לגמור את העניין בהסדר בכך שהחליפו להם את הסעיף לסעיף כאילו מקל. גם ג' נעצרה על ידי המשטרה בטענה שלא עצרה בתמרור עצור. המשמעות קנס של 250 שקלים ו4 נקודות. בפועל, לתביעה היה קשה להוכיח את ביצוע העבירה. התובעת הסכימה להמיר לי את זה מדוח של יצירה בעצור לדוח של חניה במקום אסור, שבצידו קנס של 250 שקלים בלי נקודות. בכך ניתן לראות על כתב התביעה איך נמחק לו הסעיף המקורי ומוחלף בסעיף הפרעה לתנועה, תקנה 71 ממש כמו חניה על מדרכה, והשופטים פשוט מעדיפים שלא להתערב. נתקלתי בלקוחות שאומרים שמה שהולך בבתי הדין לתעבורה זה בעצם שוק של סחר מחר בינם לבין התובע. הם לא זקוקים לייצוג משפטי, היות וממילא הם יגיעו לבית המשפט, יחליפו להם את האישום בעבירה הספציפית שבהם הם מואשמים ונושאת עונש של קנס גבוה ובחובו ניקוד, יחליפו אותו לעבירה פעוטת ערך יחסית, כל צד ילך לדרכו, ולכאורה בא שלום על ישראל. יכול להיות עבריין גדול, שעושה את העבירות הכי גדולות, עושה עסקאות טיעון, ובתיקו האישי נרשמות עבירות מינוריות. אז לעברייני התנועה העסקה הזאת משתלמת מאוד, אבל אם אתם חפים מפשע ויש לכם הוכחות, אז ההצעה שלנו היא לא לוותר, לא להתפתות להצעות הפשרה של התביעה. סביר להניח שבסוף תצאו זכאים. ולא ברור עד כמה הכל קשור לתאונות דרכים. בכל מקרה, התגובות מהנהלת בתי המשפט נמסר שבית המשפט אינו נוהג להתערב בהסדרים שכאלו, למעט במקרים בהם נראה כי יש מספיק ראיות להגנה או לתביעה. באגף התנועה של המשטרה אומרים שלעיתים מעדיף התובע לבצע הסדר טיעון, וגם הנאשם מעדיף זאת.